הערב אנחנו מביאים את הסיפור של קבוצת מאבטחים שנזכרו על ידי משרד השיכון לאבטח תושבים יהודים במזרח ירושלים. העובדים התלוננו על תנאי העסקה קשים וניסו להקים ועד. תגובת המעסיקים הגיעה במהירות בדוגמת איומים מפורשים בפיטורים. חיים ריבלין עם העדויות והקלטות. צריכים לפנות גופות של עכברושים מהעמדה. היינו שם כלואים בתוך עמדה 8 שעות עם גופות של עכברושים וריח של נבלה. משרד השיכון מעסיק באמצעות חברת מודיעין אזרחי עשרות מאבטחים שמעניקים שמירה צמודה למתנחלים היהודים בכפר הפלסטיני סילואן במזרח ירושלים. אחת מנקודות החיכוך הנפיצות ביותר בין ישראלים לפלסטינים. נדרשת מהם דריכות מקסימלית, אבל לטענתם לא מסופקים להם תנאי קיום מינימליים. אני חורף שעבר נמצא בעמדה, קור ירושלמי, קר, ממש קר, מגיע איש תחזוקה שלנו, אני רואה אותו מוציא לי את התנור מהחשמל, לוקח אותו לצד, מטפל אותו, מחזיר לי אותו עם ספירלה אחת פחות. אני לא מה קרה, אומר לי אסור לי להגיד לך את זה, אבל זה הוראה מלמעלה, החשמל יקר למודיעין אזרחי. אנחנו מקבלים גלון אחד, אותו הגלון נגמר תוך יום-יומיים, ואז אין לנו מים. אנשים שאין להם שירותים ומוצאים את עצמם משתמשים בכיור. לטענת המאבטחים ברוב העמדות אין מזגנים למרות שהמכרז של משרד השיכון מחייב זאת, לא מסופקים להם כיסאות, אין ציוד עזרה ראשונה הכרחי וזו רק רשימת ליקויים חלקית. על רקע התנאים הללו וטענות עובדים על אי עמידה בתשלום שעות נוספות, החליטו המאבטחים להקים ועד עובדים. מהלך שהיה לצנינים בעיני האחראי עליהם מטעם מודיעין אזרחי. להגיד לך שמודיעין אזרחי לא תפטר אנשים פה? היא תפטר אנשים. להגיד לך שזה בניגוד לחוק? זה בניגוד לחוק. אדם שמתארגן לוועד עובדים, אסור לפטר. אסור לפטר. אני יודע. נגיד לך שמודיעין אזרחי לא תיקח לסיכון? היא תיקח לסיכון. הם לקחו את הצ'אנס. וכרגע אנחנו מתמודדים עם רדיפות יומיומיות. בעתירה שהגישו לבית הדין לעבודה טוענים העובדים כי החברה פיטרה מאבטחים שהצטרפו להתארגנות